גבירותיי ורבותיי, האחד והיחיד, בכדורגל מרגש ומוסלם, אני נותן לכם, אני מציג בפניכם יותר נכון, את האיש המתוק. אופה! אתה שומע אותך? אתה שומע אותי? יפה. שומע אותך מעולה. רגע, בוא נראה זה, אם זה מחובר לאיירפודס. זה לא מחובר לאיירפודס. אופה! כדורגל מרגש ומוסלם, אנחנו מארחים פה את ניקו דובין כחלק מכמה רעיונות שאנחנו נעלה פה ללייב בחסות. יש לנו פה את כל זול בנימין, אנחנו בבאר שבע נמצאים, ובפארק הסופרים, בלב ההוויה, בלב הביצה הבאר שבעית, אוניברסיטלית, אין מילה כזאת. אנחנו פה עם ניקו דובין, מהבידוד, חזר לארץ, בירותיי ורבותיי. וגם הכין לנו פה, מה אתה לובש? לא, אני התלבטתי, אבל אמרתי רק חולצה של ארגנטינה, אני אלבש. אופה. אבל יש פה כמה הצגות. אופה, תראה לנו. יואו. המגרשים בפנמה. זה לבקשתך. אופה, הצלחת להשיג לנו חולצה של בוקה. מהבונבונלה. אופה. ועם ניקו, איזה מספר? ארבע דווקא. זה מה שהיה בחנות, בתוך האצטדיון? כן, זה, אתה יודע, אני חייב, גם סיפור מרגש. בפינה מרגש. אופה. על המדינה שאני חי בה. אז בוא, קודם כל תתחיל מהמדינה שאתה חי בה בשנים האחרונות, רגש אותנו. פנמה, תשמע, מדינה קטנה, 4 מיליון תושבים. ב10 שנים האחרונות, תירוף של כדורגל. עלו פעם ראשונה למודיאל האחרון. אתה לא מבין איזה סיפור. היה שם סיפור מטורף. הם היו בפיגור נגד קוסטריקה, דקה 89. מה זה, הצלבה? הצלבה של המוקדמות, כאילו. כן, משחק אחרון לפני עלייה, של שלב בתים. של שלב בתים של צפון אמריקה. דקה 90, גול שנכנס עם היד, משהו הזיה, כל פנמה. יוצאת לרחוב. הנשיא מכריז על יום, על יום, על יום חופש. יום אחרי זה, יום חופש. חגיגות כל הרחובות עד 5 בבוקר. טירוף, חצי שנה של, אתה יודע, טירוף למונדיאל, ואז זהו. ואז מונדיאל רגיל מאוד. אנחנו מדברים על המונדיאל ב-2018 ברוסיה. לאיזה סג הם הגיעו? כלום, שלב בתים וגול. קיבלו גם בית. אכזרי, אתה יודע, עם אנגליה ובלגיה, בית שאין להם סיכוי, כאילו... ואנגליה ובלגיה עוד עלו לחצי גמר, אז הם היו ממש טובים באותו טורניר. גמר, אתה יודע, בלגיה עם דור הזהב, ואנגליה מתפתחת, אז... כן, סוף סוף אנגליה מתפתח. רגע, אז מה, אז איפה, אתה זוכר איפה ראית את המשחק הזה של ההצלבה? הייתי בעבודה, אוקיי? אני לא ראיתי את המשחק, כי ראיתי את המשחק של ארגנטינה, גם משחק אחרון של לפני העלייה למונדיאל. הם גם במוקדמות שם היה להם קשה. כן, כן. אם לא מסי, אנחנו לא עולים. רואה את המשחק, בטלוויזיה אחת המשחק של ארגנטינה עם מסי, ובטלוויזיה השנייה את המשחק של פנמה, דקה 90, בדיוק באתי לסיים את העבודה, דקה 90, גול של פנמה, טירוף, טירוף חושים בקניון, טירוף חושים בחוץ, פקקים ושיירות של שיירות של שיירות. יום אחרי זה הייתי בחופש, אז... יצאת לחגוג? וואו, תראו. איך הוגגים? איך הוגגים, כאילו, בפנמה סיטי, נכון? מה הבילוי, כאילו, הכי מטורף בפנמה סיטי? בשגרה או באותו ערב? באותו ערב ובשגרה. תשמע, בשגרה יש דברים שאני לא יכול להגיד לך למצלמה. לא, תגיד לנו, אם... אוקיי. לא, ובאותו ערב, כולם, ילדים, תינוקות, נשים, צעירות, מבוגרים, כולם יוצאים מהרחובות וחגיגות, כאילו הם, כמו שאתה רואה בסרטונים של ארגנטינה, של ברזיל, ככה, כן. ככה בפנמה. טירוף חושים, משהו מטורף. פנמה, אתה אומר טירוף קרה שם. היא נהייתה מדינת כדורגל, אתה יודע, ביום של משחק, אם יש משחק של הנבחרת, אתה רואה את כולם ברחובות עם החולצות של הנבחרת, אוקיי? התרגשות. ברגע של המשחק, שעתיים של המשחק, כל המדינה נעצרת. משהו... כמו בארגנטינה, באמת.
גם בארץ זה קורה, פשוט זה לא, זה לא עובד או לא עוזר. תגיד לי, אז פנמה דיברנו, אבל התכנסנו פה בשביל לדבר על בוקה. על ארגנטינה, על כל, על הכדורגל. על ארגנטינה, על בוקה, על הכדורגל. אני רוצה לשאול איך זה התחיל, אתה ספר לי את תחילת חייך בארגנטינה, ומה הוביל אותך לכדורגל ודווקא לבוקה ולא לריבר, לא עלינו. אוקיי. תראה, אני אפתיע אותך. אני... התחילה שלי בכדורגל לא באה מארגנטינה. אני עליתי בגיל... בר מריאל מדריד. אני חיי, הכדורגל של הכדורגל עם ריאל מדריד, והנבחרת. כשעליתי לארץ, בשדה תעופה, היה צעירה, ופעם זה היה קצת שונה שדה תעופה, ופגשנו את ריאל מדריד, בדיוק חזרו משחק מאירופה. לא. דבר איתך רוברטו קארלוס, ראול. גלקטיקוס. זה היה לפני הגלקטיקוס, זה היה ב-98. אשכרה, וואו, אז מה, ראול היה ילד, מוריינטס. ראול, מוריינטס. קלארן סדוף, כן. ואז עשיתי תמונה, ואז אתה יודע, ילד בן שש, רואה את הסטארים האלה, לא מבין מה הוא רואה. אבל אתה יודע, מאז גיל קטן, אתה אומר לך, ריאל מדריד, ריאל מדריד, ריאל מדריד. וזהו, ואז בוקה, למה בוקה? בגלל, בוקה הייתה להיט באותם שנים. כאילו, שנות, תחילת שנות ה-2000, זה בוקה שלקחה את הליברטדורס, עם טבס, עם פלרמו, עם ריקלמה, בוקה שניצחה את ריאל מדריד בגמר אליפות העולם באותם שנים. זו הייתה בוקה מאוד מרגשת. ואז אתה יודע... כשזה לא היה טורניר זניח שכל המתמודדות מאירופה מפרקות את... פעם זה היה קצת יותר, היה יותר עניין בדבר הזה. והיה, והפערים בין דרום אמריקה לאירופה היו קצת... כאילו, השחקנים המוכשרים של דרום אמריקה לא היו יוצאים בגיל 15 ו-13, אלא היו יוצאים בגיל 21, 22. נכון. אז היה יוצא את הכדורגל לדרום אמריקאי לקצת יותר מעניין וקצת יותר רמה. העברה מרגשת זה... מי זה היה? גאגו ו... גאגו ואיגואין ומרסלו. גאגו ואיגואין, נכון. רגע, מרסלו גם שיחק בארגנטינה? לא, מרסלו שיחק בברזיל. אבל הם הגיעו שלושתם באותו... לריאל מדריד. רגע, אז אתה בעצם אומר שאתה התחלת לאהוד את בוקה, לאהוב קבוצה מתוך ארגנטינה, אחרי שעלית לארץ כבר. כן. מעניין. ותספר לי... מהמשפחה זה לא הגיע? לא... לא אהבו את בוקה לפני? לא, לא. רוב המשפחה מצד אימא זה ריבר. מה ההבדלים? ואבא שלי יורד עם דפנדיאנטה. מה ההבדלים בין ריבר לבוקה? בעיר בונוס איירס. היום זה כבר... היום זה כבר מטושטש יותר, אתה יודע, אין הבדלים. זה כבר לא כל כך מעמדות כמו שהיה פעם. אם אתה הולך אבל אחורה יותר, אם אתה הולך לסיפור, אם אתה תלך בבונבונרה, אז כאילו בוקה זה הפועלים. גם השכונה שהאצטדיון בבונבונרה, הבוקה, זה שכונת הפועלים יותר, שכונת המאגרים. אתה יודע, המעמד הנמוך יותר. וריבר זה האליטה יותר. לוס מישונריוס, שזה כאילו, אתה יודע, זה היותר עשירים. היום כבר ברמת האוהדים אין כל כך הבדל בגישות. אבל פעם זה היה יותר. היום זה לאיזה אהבה אתה נולד. אתה מבין? למה שנולדת, לאיפה שהעיניים שלך לקחו אותך, לשם אתה הולך. וזה טירוף חושים ברמות שאתה... שאי אפשר להסביר. ספר לי, ספר לי, אתה... בוא נגיד ככה, מה החוויה הכי קיצונית שהייתה לך במשחק של בוקה? קודם כל הייתי לפני שנה פעם ראשונה במשחק, משחק, משחק. הייתי עם אבא שלי בארגנטינה. הלכנו למשחק, אני והוא, היה עירוף, משחק נוראי, מבחינת כדורגל, משחק ברמה של ליגה לאומית. אבל מה שאתה מרגיש באצטדיון, אתה יודע, הייתי אישי, וזה לפני משחק חשוב, והאוהדים יודעים שזה הולך להיות משחק גרוע, כי הם יודעים שההרכב השני הולך לפתוח, ועדיין אתה רואה, ישבתי, בשתי המשחקים שהייתי, ישבתי בפינה, פינה אמצע, ליד האוהדים השרופים של בוקה. הדוסה. וטירוף, שאתה לא מצליח להבין. ואז באותו שבוע, שלושה ימים אחרי זה, הלכתי לבד למשחק כדורגל בארגנטינה. עכשיו, פחד אלוהים. אתה יודע, אני גם פחדן, אני פחדן במהות. במהות שלך אתה יותר רגיש, אני לא אגיש את ה...
יותר מדי פחדן, אתה רגיש, בחור רגיש. לא, אבל מה, זה פחד. כי למה? ובין כמה, מה, אתה בין 23-24 הולך למשחק לבד? 25, לא תגיד לי... 25, מפחד ללכת למשחק לבד, כי מה, אתה מגיע לשם. חצי גמר ליברטדורס, אתה יודע, זה חצי גמר ליגת אלופות. כמה על הכרטיס? וואו, קניתי אותו ב$. בכמה? עד שהשגתי אותו, עד שזה, $300. $300, וואו, מטורף. אבל זה חצי גמר ליברטדורס? זה לא עוד משחק. זה לא, זה בוקרי. זה בוקרי, זה חצי גמר ליגת אלופות הדרום-אמריקאי. אתה יודע, זה משחק. סול, מה הקטע? שנה לפני, אתה לא זוכר את הסיפור של ליברטדורס שנה לפני? כן, כן, כן. שזה עבר, הוא עבר לסנטיאגו ברנבאו. בדיוק, שהיה את הפיצוץ, כי האוהדים וזה. משהו לגבי ארגנטינה, אין קהל חוץ בארגנטינה כבר מלא שנים. לא קיים קהל חוץ. כאילו, אסור לקבוצות. ממש קבוצות. לדוגמה, יש משחק של בוקה, אין אוהדים של ריבר במשחק של בוקה. מה אתה אומר? כן, זה רק, כאילו, כבר כמה שנים, וחוץ מקבוצות בודדות, שהן קבוצות שמסתדרות טוב, כאילו, ודברים כאלה, אז אין לך קהל חוץ. אתה מגיע. סול, הגעתי 3 שעות לפני המשחק. אוקיי? בוא ילד. איך שאני מגיע, נכנס בשדרה, הולך כבר, אומר, יאללה, יאללה, יופי, הגעתי. אומרים לי, לא, זה לא הכניסה שלך, אתה צריך ללכת מהצד שני. איך שאני בא לצאת, מחסומים של משטרות, הם חוסמים, המשטרה חסמה את כל הכניסות. למה? כי האוטובוס של ריבר צריך להגיע. וזה ידוע שהוא חוטף, הוא חוטף... משהו לגבי ארגנטינה? נו. בימים של בוקה ריבר, מ-7 בבוקר עד שעת המשחק, שידורים בכל הטלוויזיה, סול. שידורים כאילו, כמו שהיה ביום שגלעד שליט חזר לישראל, זה הרמה כאילו. שידורים מהבוקר ומהזה ובלייב. פאנל על פאנל על פאנל. בדיוק, ככה, משהו טירוף. אז סגרו את כל הזה. עכשיו אני, בסדר, אתה יודע, מחכה. פתאום, אתה יודע, עוד אנשים ועוד אנשים, ומתחיל בלגן עם המשטרה, והם זורקים לפה וזורקים לשם, ואז האוטובוס של ריבר עובר, ומתחילים בלגנים וזורקים. זהו, ואז נכנסתי לאצטדיון, וזה טירוף שאני לא... וואו, לא יכול להסביר לך. איפה היית ממוקם באצטדיון, כאילו? בין האמצע לקרן, אוקיי? משהו כזה. בתקומה גבוהה, אף אחד לא מסתיר לי. כן, האצטדיון מאוד גבוה, כאילו, הוא כאילו בשיפוע מאוד... כן, הוא יחסית גבוה, אבל זוויות... כל מקום באצטדיון אתה רואה בזווית מושלמת. האצטדיון של בוקה הוא מאוד מוזר, הוא לא עגול ב-100%. הוא כאילו ישר, הוא חצי עגול. ומה קורה במשחק? קודם כל, בוקה יושבת על ריבר, הוא המשחק, ואז דקה 60 ומשהו, או 70, גול של בוקה. ריבר ניצחו המשחק הראשון 2-0. בוקה צריכים 2-0. אחרי שריבר ניצחו שנה לפני זה? כן, ריבר ניצחו שנה לפני זה בגמר, ואז חצי גמר, ריבר ניצחו משחק ראשון 2-0 את בוקה. בוקה בפיגור, עושים 1-0, ואז מתחיל 20 דקות של טירוף. אבל זה לא משנה, אתה יודע, לא היה משנה מה הקצב של המשחק, האוהדים, באקסטאזה שלא יכול להסביר. וואו, זה... רעידת אדמה, אתה יודע. וקודם כל, לפני המשחק, ברגע שמתחיל המשחק, כולם זורקים כזה מלא ניירות, עיכבו את המשחק 10 דקות עד שניקו את כל הניירות. לא. 10 דקות עיכבו את המשחק, כי לא הצליחו לנקות את הניירות. ובוקה לא ניצחו. ניצחו 1-0, אבל לא עלו. הפסידו. ואני אומר לך, 20 דקות אחרי המשחק, רק שרים לשחקנים. הם הפסידו. והם הפסידו. 20 דקות לפני המשחק, ושתדע לך להפסיד, זה כאילו להפסיד לריבר, זה כאילו הנוראי בנוראי. זה ושנה לפני זה הפסידו להם בגמר, אז בכלל אין מה... זה הכי גרוע שיכול להיות, לאוהדי בוקה. אבל עדיין, לא משנה מה קורה, אתה יודע, אנשים ממשיכים לעודד וממשיכים לתת וממשיכים לחוות את זה.
ונשארתם עוד הרבה זמן באצטדיון? נשארתי באצטדיון איזה חצי שעה גם אחרי ה... אני ניצלתי כל שנייה שיש לי שם. אתה יודע, אני לא מיירתי לשום מקום, ואמרתי, וואלה, אני... כל שנייה שאני יכול לספוג מהטירוף הזה, אני אהיה פה. אתה חייב לשלוח לי גם תמונות, אתה יודע, שאני אוכל לשתף פה את החברים. לא עכשיו, אבל נשלח שיהיה לנו לסושל. תגיד לי, מאוד מעניין שם הסיורים גם. ממליץ לך, כשתהיה בארגנטינה יום אחד, סיורים של בוקה, של ריבר, וואלה, לראות את כל הדברים שיש שם, מגניב מאוד. עכשיו, תגיד לי, שחקנים מרגשים, מי היה שם בהרכב? כאילו, אמרת טבס? טבס פתח, הוא עלה מחליף. מה המיוחד בטבס, בסיפור עם בוקה? למה הוא שחקן כזה מיוחד? קודם כל, טבס הוא כבר מגיל קטן, לקח את בוקה הוא רואה את בוקה מילד. לא יודע אם ראית, אם לא ראית את הסדרה, יש סדרה בנטפליקס על טבס, על הסיפור שלו, קוראים לה אלפאצ'ה, ממליץ לך מאוד, ממליץ לכולם. טבס הוא שחקן, אתה יודע, זה היה רגש, זה היה כדורגל, מישהו שהגיע מכלום ושום דבר, והגיע לטופ של הטופ, לקח את בוקה לליברטדורס ולחגיגות, חזר מיובנטוס, שעוד הוא היה, אתה יודע, לא סוף קריירה. היה לו עוד מה לתת באירופה, אתה יודע, נתן עונה לא רע בכלל ביובנטוס, הפסידו בגמר לברצלונה רק, ופתאום הוא מחליט לחזור לבוקה. שכה, הוא עוד ב-2014 הוא עוד היה, כאילו ב-2015 הוא עדיין היה ביובנטוס. שכחתי מזה. אז זה לא, זה ממש עוד... אבל הוא לא היה בסוף. זה לא שהוא היה כבר בסוף של הסוף, ואתה אומר, יאללה, זהו. הוא חזר, לא היה איתך לי, אבל חזר שהודעה לו מה לתת באירופה. חזר לבוקה, ההתחלה טובה, ואז הוא מחליט לעזוב לסין. לכסף הגדול, טס לשנה, אתה יודע, למשך שנה הוא היה שחקן שהרוויח הכי הרבה בעולם. ואיך הם הגיבו לזה שהוא, הרי שם הולכים עם הלב, לא עם הכסף. כן, אבל אני חושב שאני יכול להגיד לך ברמה של מה שאני קראתי וראיתי, הרוב כן הבינו אותו. אתה יודע, זה הצעה שאתה לא משנה כמה כסף אתה, זה הצעה שאתה מסדרת אותך, את המשפחה שלך, את הנכדים, את האימים, את כולם. חזר אחרי שנה, כי הוא סבל שם בסין. החזרה לא הייתה פשוטה, כאילו הוא התחיל לא טוב, ואז הוא ירד קצת לספסל, ואז הוא זה, עד ששנה שעברה הוא חזר, עם האליפות. ספר על האליפות הזאת. האליפות האחרונה בעצם, של בוקה. כן, האחרונה בכללי. מה עם, אגב, הליגה החודשה מאז הקורונה, וגם אני יודע שיש משהו מוזר שם בכלל בלוח השנה הארגנטינאי, שיש שתי עונות בעונה אחת. לא, עכשיו הם שילבו את זה, וזה שתי עונות, משהו מסובך. כן, זה מסובך. עונה שעברה, עונה מאוד מרגשת ומשונה. מחזור אחרון, בוקה צריכה ניצחון, מגיע לאצטדיון. רגע, נגד מי התמודדה עוד פעם? מול ריבר על זה, או שהמתמודדות אחרות לה? אם אני לא טועה, האליפות הייתה מול ריבר בעיקרון, באופן ישיר, ואני חושב שהייתה עוד קבוצה, אל תתפוס אותי במילה. מחזור אחרון, צריכים ניצחון, מגיעה לאצטדיון קבוצה מאוד חלשה, גימנסיה לפלטה, אבל קבוצה מאוד מרגשת, כי המאמן שלה הוא דייגו ארמנדו מראדונה. עכשיו, זה סיפור בפני עצמו, אתה יודע, מראדונה היה מאמן שבמהות שלו מאוד חלש. לא לקח שום קבוצה לשום מקום. הנבחרת הוא לא היה מי יודע מה, וגם במקסיקו. זה, אתה יודע, זה אפשר להקדיש לו פינה בפני עצמו, אבל הוא הרגש, זה כאילו לא שפוי, אתה צריך להבין, כל אצטדיון שגימנסיה הגיעו, לא משנה לאיפה הם הלכו בארגנטינה, כל אצטדיון שהם הגיעו, כל האוהדים כיבדו והרימו, וכל הקבוצות עשו טקסים למראדונה. אשכרה, הוא מאמן. והוא מאמן של הנבחרת, של הקבוצה היריבה. מאמן של הקבוצה היריבה, כל קבוצה ש... ואתה יודע, לא רק בוקה. לא בוקה, אתה יודע, בוקה שיחק שם, זה ניול שיחק שם. כל אצטדיון שהם מגיעים, משהו טירוף חושים. האוהדים של גימנסיה בכלל לא מאמינים
שמרדונה אצלם, אתה יודע, שדיאגו ארמנדו מרדונה מאמן אצלם. מחזור אחרון, בוקה נגד חימנסיה, דקה 70 ומשהו, טבס, קבל את הכדור מחוץ להרחבה, שם טיל לחיבורים, מתחת לחיבורים, גול ענק, חגיגות מטורפות, דקה 80 ומשהו, טבס מוחלף, תודה, בשביל Stand innovation. יורד, למי הוא הולך להגיד שלום ותודה? למאמן שלו? לא, למרדונה. למרדונה. נשיקה בפה בין מרדונה לטבס, שנהיית, אתה יודע, תראו שם. זהו, אז בואו ככה חוגגים את האליפות. את האליפות האחרונה. מרגש מאוד. בכללי, אתה יודע, כל מה שקורה עכשיו בחודשיים האחרונים, מאז שמרדונה, חודש וחצי, מאז שמרדונה מת, ניסיתי להבין כל הזמן, כל הזמן ניסיתי להבין מה זה, מה הסיפור שם, למה בן אדם, שחקן, שלא ראיתי אותו משחק בלייב. כן עבר, בן 60, עם עבר בעייתי, קצת עוד די חרה, כן. אני אומר שהוא בן 60, שחקן עבר. אתה יודע, אתה, כל מסירה שאתה עושה, כל פס שאתה נותן, אפילו בשכונה, אתה מתרגש. וכמו שאמרתי לך, שאתה הולך לראות משחקים של הנבחרת, כל הארגנטינאים ביחד. אתה יודע, אנחנו היינו חבורה, רק בחבורה המצומצמת שלי, אנחנו 4-5 ארגנטינאים. מהקריות. שהגיעו איכשהו לקריות, מכל המקומות בעולם. כן, לא, כולנו הגענו, לא בטעות, כולם הגענו ביחד לקריות. כל המשפחות תכננו להגיע ביחד? זה לא בדיוק ככה, זה היה, אתה יודע, עלייה מרוכזת, עלייה ישראלית. רגע, אתה תקוע לי. רגע, אתה תקוע לי עכשיו, רגע. בוא ננסה עוד פעם. עמק עם האינטרנט הזה, מה עשינו רע? כן, אוקיי. יאללה, תראה, דבר תוך כל עוד אנחנו יכולים. כל עוד אנחנו יכולים. זהו, והיינו צופים, אתה יודע, כל הארגנטינאים ביחד, הנה, יש כמה שהתחברו שאני רואה אותם מהארגנטינאים. תמסור להם דש. כן. וזהו, אתה יודע, זה התרגשות, אתה הולך לראות משחק. ואתה... כמו אצטדיון, רק בקטן. בפאבים, היינו הולכים כולם ביחד בפאבים, אומרים לך 20, 30, 40 אנשים. הסיפור הכי מפורסם שיש לי, זה ב-2009, לפני המונדיאל, משחק אחרון של הנבחרת, נגד פרו, או פרגוואי, או פרו או פרגוואי. ראינו את זה כל הארגנטינאים ביחד. אני בן 15, לא, בן כמה הייתי? 15-16. רואים את זה, דקה 90, דקה 89 נראה לי, פרו השבו לנו, 1-1, אנחנו לא עולים למונדיאל. גשם, גשם בארגנטינה, סולה, אתה לא רואה את המשחק. כאילו, גשם מטורף. אקלים יותר גרוע מבוליביה. משהו מטורף. מרדונה היה מאמן, את מי הוא זימן לאותו משחק? את פלרמו. מרטין פלרמו, אגדי. תקשיב טוב, דקה 90. רגע, ספר לי. רגע, עזוב. חכה שנייה. מרטין פלרמו, תסביר למי שלא מכיר, נראה כמו מישהו שלקחו אותו מערב גרושים גרושות. בדיוק, אתה יודע, שחקן נראה מאוד כבד ומאוד, אתה אומר לעצמך, זה שחקן כדורגל? לא, איזה כבד הוא ואיזה הוא. כמו שילוב של קראוץ' ועוד 100 טון. כן, ואז אתה מפתיע, ואז הוא מפתיע אותך. והוא הפקיע באותו משחק? באותו משחק, אתה יודע, הוא כבר מבוגר, מרדונה זימן אותו סתם. כאילו, אתה יודע, הביא אותו, גם לקח אותו אחרי זה למונדיאל. דקה 92, פלרמו שם גול, אוקיי? ארגנטינה עולים למונדיאל. אני זוכר שהשתגעתי כל כך, והפכתי שולחנות, ילד בן 15, יוצא ממנו כל הטירוף, ואתה ראית אותי כשאני רואה כדורגל. נכון. אני יוצא ממנו. אתה עומד.
אני זז, ואני זוכר, העיפו אותי מאותו מקום. כי הפכתי את השולחן, ועליתי על השולחנות. טירוף, שאני עד היום, אני לא חושב שהיה עוד משחק של הנבחרת שהיה קרוב לאותו זה. ואז היה את המונדיאל ב-2014. שהיה המונדיאל הכי מרגש של ארגנטינה, ואז שם אני חושב שפעם ראשונה שנשבר לי הלב מכדורגל, וכמו אחרי, כמו אחרי האהבה הראשונה שאתה מתרגש פחות, ככה אותו עבר לי אחרי המונדיאל הזה. איפה שהוא שם... אני רוצה לשתף אותך שאני יצאתי עם מישהי הרבה שנים בלי שמות, והיא ידעה שאני עוד ריאל. כאילו זה היה ברור שאנחנו עוד ריאל ביחד. כן. וב-2013-2014, גמר באצטדיון האור בליסבון, ריאל מדריד נגד אתלטיקו מדריד, ואני יודע שהחבר החדש שלה הוא את אתלטיקו מדריד. ושבועיים לפני זה אני רואה אותה עם איזה חולצה של אתלטיקו, אבל עכשיו, כל אוהד ריאל מדריד לא באמת פחד מאתלטיקו הרבה שנים, כאילו הם לא, כן. לא הזיזו. אבל באותה נקודה זה מאוד מאוד הציק לי. ובדקה 92, 3, 4, 92. כל אחד יחליט איזה, איזה דקה זאת הייתה, כשרמוס דחק את הכדור עם הראש, היה לי שם, זה היה ניצחון אדיר, אז אני חושב שזה... זה היה וואו, מבחינתי. זה גם, זה היה מין ניצחון, והאגו שם חגג לגמרי. אבל, תספר לי על עוד שחקנים ארגנטינאים שאולי נעלמו מהרדאר, אבל כן כדאי להתייחס אליהם, וגם שחקנים עכשוויים, וגם פרשיות, איקרדי, מקסי לופז, לא חסר. שחקנים ארגנטינאים. תראה, אני עוקב יותר אחרי הכדורגל האירופאי. סלבדק. אני, בסוף דבר, הכיף שלי בכדורגל זה הכדורגל האירופאי. כיף לראות את השחקנים הארגנטינאים מצליחים. גם היום, יש לך כמה וכמה שעולים שם. אין לך, לי לפחות, אין את אותו רגע, את אותה התלהבות שהייתה לי פעם כשהייתי רואה את השחקנים הארגנטינאים, כי חוץ כי איפשהו הדור של עכשיו תקע את כל הדור שמאחוריו, בגלל שהוא היה כל כך דור מוצלח, אני חושב שהוא תקע את הדור שתיים שמאחוריו במקום. אתה מבין? הנה, ברקי רושם בטיסטוטה, באתי גול. אגדי. זה דור, דור אחד לפניי, בטיסטוטה. כן. ההצלחה של הדור הזה תקע את כל, את כל ההצלחה של הדור שמתקיים עכשיו. כאילו מסי, אגוארו, טבס, הם היו כל כך טובים שהם המשיכו ביחד כל כך הרבה שנים, שאיפשהו כל הדיבלות למיניהם קצת נתקעו במקום. אז אני פחות, בתור מישהו שפחות עוקב אחרי היום-יום של הכדורגל הדרום-אמריקאי, פחות מתרגש מזה עכשיו. אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. אני חושב שאולי אני יודע את התשובה, אבל יכול להיות שמסי באיזשהו מקום הזיק לנבחרת? לא. והנבחרת הזיקה לו? לא. לא? לא, אני לא חושב. כי בזמן שהוא היה, אפילו קופה אמריקה לא הביאו. נכון, אבל זה מזל, אתה יודע, יש דברים שאני חושב בכספור הכדורגל הוא הרבה, הוא נסגר על קטנות, על גם מזל, על דברים שהם מלמעלה. אתה יודע, הוא, בלי מסי, זה לא שבלי מסי היה לנו משהו אחר. כאילו זה, אתה יודע, כשאתה מקבל דבר כזה, כשאתה מקבל מתנה, אתה חייב להשתמש בה. גם אם אתה לא, גם אם זה לא עובד לך, אתה חייב להשתמש במתנה. אתה יודע, כשאתה מקבל מתנה אלוהית כזאת, כמו מסי, שגם היום, כשהוא בברצלונה, עם אח שמם, הוא מצליח. הוא סוחב קבוצה שהיא כלום ושום דבר, וסוחב אותה ל... אתה יודע, הוא עושה דברים שאתה אומר לעצמך, מה זה? איך זה קורה? זה לא מפריע לך שהוא הסמל הכי גדול של ברצלונה? כן, מפריע לי. אבל אתה עדיין אוהב אותו, שזה מאוד מאוד... כן. אני אקביל לך את זה, אני אוהדתי בתור ילד את מכבי חיפה. לא יכולתי לראות את אבי נימני, גם לא בנבחרת. לא, אבל זה גדול מזה. סול, זה גדול מזה. אתה מבין? זה...
כי אני חושב שאצלך הנבחרת ייצגה 25%, 30% מהאהבה שלך. אתה מבין? כאילו, אם היית עושה מכבי חיפה או הנבחרת, אתה לא מתרגש, אתה לא קם בבוקר ביום של המשחק של הנבחרת, ואתה מתרגש. זה משהו שאין פה, כאילו לפחות ממה שאני רואה. אין לך התרגשות שבוע לפני משחק של הנבחרת. אנחנו, אני יכול להגיד לך שאנחנו בחבורה של הארגנטינאים שאני נמצא בהם, עד היום, אני באמת, סול, אם יש משהו שבעבודה אני לא מבטר עליו, זה ללכת לראות משחק של הנבחרת. אין, כשיש נבחרה משחקת, אתה הולך לראות. ואתה שמה. קודש הקודשים. כן, קודש הקודשים. עכשיו תגיד לי, אנחל די מריה, מה אתה מרגיש כלפיו? אני אחד השחקנים שאני הכי אוהב. הטעות של ריאל מדריד ששחררו אותו. אני גם חושב. וואו. אבל מצד שני, כאוהדי ריאל, חייבים להסתכל על זה שהם לקחו 3 אליפויות אירופה. נכון, ב-2015 הם הפסידו ליובנטוס בחצי, אבל אחרי זה הביאו... ואתה חושב שדימריה שלא היה... אני חושב שדימריה היה מבריק, וגם אם לא הפריצה שלו על קו שמאל והמסירה לבייל... תראה, דימריה יש לו משהו שהוא הוא לא 100% יציב, הוא הרבה פעמים לא יציב. זה אחד המגרעות שלו, אבל הוא מספק לך רגעים כאלה כמו ה-2-1, זה דימריה. בסטדיון האור. כן. אגב, החטאות שלו ב-2014 במונדיאל? לא, אז רגע, שנייה, במונדיאל זה לא היה דימריה. דימריה, הוא היה המצטיין של אותו מונדיאל, לפי דעתי, של נבחרת ארגנטינה. ובגמר הוא נפצע, הוא לא שיחק. אז מי זה ההיגואין עם החטאות? היגואין ופלאסיו. אני לא יודע אם אתה זוכר את פלאסיו עם העצמה. פלאסיו באינטר, בטח. כן, עם העצמה. כי אח שלי שהוא היה קטן, גם אמא שלי עשתה לו כזה צמה לא ברורה. אני חושב שזה התספורת הכי מכוערת שיש בה. זה הכי מכוער, זה ההפך מה... זה ההפך אפילו מהמולק. כן, זה נוראי. אז רגע, משהו אחד שלא דיברנו עליו, הוא מאוד מאוד חשוב, איך אתה מרגיש כלפי הברזילאים בתור ארגנטינאים? וואו. שאלה מסובכת. קודם כל אני לא סובד, חוץ ממרסלו, והיום עם הצעירים של ריאל מדריד, אני באמת, רוב השחקנים עם ברזילאים אני לא אוהב. אוקיי, זה איזשהו... כי לא אוהב אותם. אני חושב שהם... ונעימר... תראה, נעימר הוא הכישרון הכי גדול בעולם. מה שיש לו ברגליים... אבל אני חושב שהוא יסיים את הקריירה בפספוס. מה זה פספוס? פספוס גדול. אם הוא היה נשאר בברצלונה, לא היינו לוקחים... ריאל מדריד לא היו לוקחים תארים גם עוד כמה שנים. אבל הוא חמר. הלך... חמר. כן. תשמע, מה שהוא עושה, כשאתה רואה אותו משחק בפריס סן ג'רמן, בליגה הצרפתית, זה כמו שאתה תלך ותשחק עם ילדים בני 6-7. זה כאילו התחושה שהוא משחק שם. אתה רואה משחק שלו, אתה אומר לעצמך, הוא לא מתאמץ אפילו 20%. אבל אתה חושב שהוא היה מצליח בליגה אנגלית? כן, גם בליגה אנגלית הוא היה מצליח. אגב, זה שאלה חשובה, כי נניח אגוארו וטבס היו... אתה חושב שמסי לא היה מצליח בליגה אנגלית? אני לא יודע. מצליח במיליון אחוז. אתה חותם על זה. אתה חושב שאגב, אם מסי יעבור לאן? פריז. כדאי לו? לא, הוא לא יעבור. לצערי. לצערי הוא לא יעבור. הוא לא יעבור. אני, תשמע, אני גם חושב שהוא יעבור. לא, גם כאילו, כמה נשאר לו? 2-3? יאללה, תסיים את הקריירה בברסה. תשמע, לארגנטינה הוא גם לא נראה לי יחזור. אבל הוא פרש כבר כמה פעמים, הוא פרש וחזר? לא, בנבחרת הוא משחק. אני מדבר איתך לשחק בליגה הארגנטינאית. תשמע, זה כל המשפחה שלו, הילדים שלו, כולם בספרד. אתה יודע, הילדים שלו גדלו בספרד, נולדו בספרד. לעזוב מדינה זה לא פשוט. אבל עוד פעם, העניין הוא גם העניין הזה של להיות סמל כאילו, נניח עכשיו רמוס לא יחדש חוזה, או מי עכשיו רגע, רמוס... רגע, בסול, אם הוא יעזוב לפריז, הוא יהיה פחות סמל ברצלונה? לא יזכרו. זה קצת יפגע, קצת יפגע במורש. לא, 20 שנה קדימה אף אחד לא יזכור את זה.
20 שנה קדימה. אני פשוט רואה את כל השכירי חרב פה, כל השכירי חרב בישראל, שאיתי שכטר היה בכל הקבוצות, והצילי עכשיו עובר, יעבור למכבי חיפה הזו גם, כאילו... אבל אין פה, אין את זה בארץ, זה לא מתחבר. אבל זה היה, כאילו... לפני 20 שנה. היום בארץ מה שקורה, זה כל ילד בן 20, שולחים אותו לבלגיה שנה, שנתיים, ואז הוא חוזר לקבוצת תורה וליגת העל. ליגיונר. כן. רגע, ואתה לא יכול לתת לנו את דור העתיד של ארגנטינה? אין לך ידע מספיק בשביל להגיד מי דור העתיד? כי דיבאלה אמרת כבר... לא, תשמע, דיבאלה עדיין בשיא שלו. דיבאלה עכשיו בשיא שלו. אתה יודע, עכשיו זה השנים האלה. יש לך הרבה מאוד שחקנים צעירים של... לאוטרו? לאוטרו מרטינז. שחקן. שחקן מפחיד. כן. יש לך את דה פול, יש לך את... יש לך בפריז סן ג'רמן, פלאסיוס, שמשחק הרבה בפריז. תראה, מסי יגיע למונדיאל הבא גם. אחרי המונדיאל הבא, שם תתחיל לבנות ארגנטינה הבאה. אתה מבין? אולי כדאי, תשמע, אני חושב אולי כדאי שתהיה אפורה כזאת, כמו צ'ילה, תביא איזה קופה אמריקה, תבוא בלי הרבה ציפיות. זה מה שאני מקווה שיקרה. בקופה אמריקה הזאת, תשמע, ברזיל נהיו מפלצות. ברזיל כנראה, עם איך שזה נראה, הם הולכים לשלוט בכדורגל הדרום-אמריקאי ב-10 שנים הקרובות. אני חושב גם, יש לזה גם שחטר ישלחו שם השחקנים. לברזיל? יש להם את הברזילאי, אבל הוא לא נכנע. אתה יודע, יש לך שם את ויני ואת רודריגו, ויש לך עוד שחקנים שהם קצת יותר צעירים, וקצת יותר, אתה יודע, כישרונות. ברזיל בונים נבחרת מאוד מאוד מפחידה. ברמה הדרום-אמריקאית. וארגנטינה אתה לא רואה שם התשובה הולמת. לא. אני חושב שהכדורגל הדרום-אמריקאי באופן כללי הלך קצת אחורה. אני חושב. לא עוקב מספיק בשביל להגיד לך ב-100%, אבל אני חושב שהוא הלך קצת אחורה, בטח ביחס לכדורגל האירופאי. שזה בעצם משקף את המצב של המדינות, כי אתה יודע, דרום-אמריקה זה עולם אחר. למה זה עולם אחר? כי, בוא נגיד, אם אני משווה אותה לישראל, אז אתה יודע, ישראל זה מדינת עולם ראשון. ולא ניכנס לענייני פוליטיקה, אבל... לא, לא ניכנס לפוליטיקה. ודרום אמריקה זה לא עולם ראשון. חוץ ממקומות ספציפיים בזה, גם פנמה. פנמה זה מדינת עולם שלישית. אתה יודע, אתה בעיר עצמה, אתה רואה עוד משהו, אתה יוצא מהעיר, כאילו חזרת לשנות ה-70. מה, תן לי דוגמה. קודם כל, אין בניינים, לדוגמה, אין בניינים מחוץ לעיר. מחוץ לעיר זה רק בתים. שדות, ויש מקומות בלי חשמל, בלי מים, כאילו, במקומות המרוחקים יותר. בעיר עצמה... ומלא שחיתות בלי להיכנס לפוליטיקה. שחימה? שחיתות. אוקיי. כן, אבל זה משהו שאין בארץ, נגיד, אתה מבין? אגב, יש הרבה... יש הרבה ישראלים שם, שהם כמוך עובדים וזה? כן, כן, הרבה ישראלים. יש קהילה יהודית, ביחס שלה הוא לא כזה גדול, היא לא כזאת גדולה, אבל היא מאוד דומיננטית. ועובדים במוצרי הפארם וכל הדברים האלה? גם וגם וגם, הכל, כן. מה למדת על עצמך בארבע שנים האחרונות שם? הרבה דברים, אתה יודע, הגישה שלך בדברים של היום-יום. אני חושב שהפוטנציאל שיש לנו, אני חושב שאיפשהו בארץ, אני לא הרגשתי שאני מממש את הפוטנציאל שלי, שאני מצליח למצוא את ההכוונה. אתה יודע, במשך הרבה זמן, אני השוויתי את המצב של הארץ, ואמרתי, טוב פה, כי השוויתי את זה ביחס למדינות עולם שלישי, כמו ארגנטינה, פנמה וכו'. עד שחבר אמר לי, ניקו, אני לא מחפש להיות פנמה. אני יודע שהמצב של מדינת ישראל יותר טוב מפנמה. אבל אני רוצה להיות הטופ של הטופ, כי אני יודע שהפוטנציאל של ישראל הוא הטופ של הטופ. אבל בוא נחזור לדבר על כדורגל, סולי.
זה ה... ריאל מדריד. ריאל מדריד... איך אתה התחלת לראות את ריאל מדריד? אני חושב שזה בתקופתו של... היה... ערוץ הספורט היו עושים כזה כל מיני מערכונים, שכל הפאנל השתתף כזה והיו משחקים, ואני מאוד אהבתי שתי קבוצות בהתחלה, Manchester United וריאל מדריד, ולאט לאט זה התקבע על ריאל מדריד, ודווקא זכורות לי יותר אכזבות מאשר... יותר אכזבות ויותר הפסדים ויותר כאילו זה מאשר ניצחונות, כי האליפות, נניח האליפות לפני הגלקטיקוס שהייתה האליפות שהם התמודדו נגד סוסיידד, מה זה היה שם? כן, נגד סוסיידד ב-2002-2003, ואז היה הגלקטיקוס עד לקפלו 2006, היה שם... זאת הייתה אליפות, זה האליפות שהתחלתי לאהוב את ריאל מדריד, אתה יודע, בתור נער מתבגר. זה היה... זה האליפות שאני זוכר שכל פעם היה מלא משחקים שכאילו פתאום היה 3-1 ליריבה, אני עוצר את המשחק, סוגר את הטלוויזיה, הולך קורא ברכת הבית, חוזר אחרי 20 דקות, 4-3 לריאל, דברים כאלה. כן, אני זוכר את המשחק הזה גם שאתה מדבר על המיוואים. ואז היה עם שוסטר, שוסטר 2007. אתה יודע, המשחק היחידי שהייתי בו של ריאל מדריד היה בארץ. בדיוק אחרי האליפות הזאת, של 6-7, יום אחרי שהם, כאילו, הם לקחו את האליפות, יצאו לחגיגות, יום אחרי החגיגות הם הגיעו לארץ. משחק השלום, אתה יודע, נבחרת ישראל עם נבחרת עזה, נבחרת השלום. עם יוסי בניון. עם יוסי בניון, ריאל מדריד, מנצחים 8-0. משפילים אותם. מה זה, אתה יודע, השחקן שאני הכי אוהב, אחד השחקנים שאני הכי אוהב עד היום, שם שם רביעייה, גוטי. אתה זוכר את גוטי? וואי, גוטי היה גאון כדורגל, לא הרבה אנשים זוכרים את זה. גם, מישהו שלא מימש את הפוטנציאל שלו. מי שראה את גוטי משחק יודע מה... הוא היה גאון כדורגל. כן. אגב, יש לי שאלה, מה עם ולוורדה? שחק? כן, אתמול הוא שיחק, מחליף. הוא יהיה הקשר של ריאל מדריד. הוא הרכש אחד הטובים. אני חושב שעוד שנה... שנה וחצי, שנתיים, הוא יהיה פותח, כאילו בעשור הקרוב הוא הולך להיות הקשר של ריאל מדריד. לא, אבל הוא היה בהרכב שנה שעברה. כן, גם עכשיו הוא משחק לפעמים פותח, לפעמים משחק פחות, חצי משחק, 30, הוא קודם כל הוא חילוף ראשון בדרך כלל, ולפעמים הוא פותח. אתה יודע, סוחטים את מודריץ' עד הסוף עכשיו. למרות שאני לא אוהב את זידן, שתדע לך, בתור מאמן. למה? אני דווקא מאוד אוהב את זידן. אני אוהב את זידן בתור שחקן, גם בתור מאמן, אבל גילוי נאות, אני לא חושב שהוא... אני חושב שריאל מדריד משחקת כבר 3 שנים מאוד אפור. אני יכול להסכים את זה. אני אוהב דווקא את זה שהוא נינוח. הוא מאוד נינוח. אבל הוא לדעתי הוא שבלוני מאוד. הוא שבלוני מאוד עם החילופים, והוא... שבלון עם התבנית משחק, אתה יודע, אין... לא, גם ברכש, הם לא פוגעים ברכש, הם לא מביאים שחקן, כאילו, רונלדו הלך, היו צריכים להביא לוונדובסקי, היו צריכים להביא... תראה, מחליף לרונלדו יש רק אחד, שהולך, מתהווה להיות מחליף לרונלדו. ארי קיין? לא, לא, אבל להביא איזה 9 ראוי, אתה יודע. לבדובסקי שנים מדברים עליו בריאל, וגם היה ריקה. היה עכשיו, כאילו, כתבה שנה שעברה, שהוא היה סגור בריאל, אבל הוא לא רצה להיות שני לבנזמה. זה לא הגיוני, הוא לא צריך להיות שני לבנזמה, עם כל הכבוד. בנזמה לא צריך להיות ראשון בשום צורה. אגב, אתה יודע מה בנזמה אמר לאוליביה ז'ירו? כן. הוא אמר לו, אתה מכונית קארטינג ואני פרארי. ואני פרארי, מה זה? אגב, ז'ירו הוא גאון כדורגל. יש לו כמה גולים מסקורות. תראה, אתה יודע, הוא שחקן, שבסוף הדבר אלוף עולם. נכון. אגב, בנזמה לא זומן לאליפות עולם הזה. לא. אני אגיד לך יותר מזה, גם אם לא היית את הפרשה הזאת באותה עונה, אני לא חושב שהוא היה מזומן. אז זה היה פרשה עם ריברי? אתה יודע שעכשיו יש... לא, לא עם ריברי. לא, לא, עם האיום? מה זה היה? עם, כן, עם הסחיטה באיומים של חברים שלו, לא יודע, עכשיו יש לו את המשפט עוד פעם.
עם השחקן הזה של מרסיי. כן. ברס לי השם עכשיו. אוהבים פרשיות הצרפתים. הצרפתים, כן. אבל הברזילאים יותר. מה המשחק הכי גדול שלך שאתה זוכר של ריאל מדריד? שמע, 4-1 נגד יובה. הגנה. 4, כמובן. 4-0. מול ביירן מינכן, כי באמת, זה היה... לא ציפינו. ריאל לא היו בגמר מ... אז, מהנקודה הזאת, מ-2002. עכשיו, אתה אומר, כאילו, וזה ביירן מינכן, והם ניצחו רק 1-0 בבית, וזה נבחק חוץ. וזה ביירן מינכן של גוארדיולה, שאתה יודע, שאתה אומר, אני זוכר, היינו ביחד, שאמרתי לך, אני לא רוצה לראות אותך למשחק. לא, אתה היית תקוע בחבר. לא, אני הלכתי למשרד של קפרי, כי אני לא אוהב לראות עם אנשים את המשחק, אני מרגיש שכולם מנכסים אותי. אבל היה עוד משחק שאתה נתקעת איפשהו. לא, אני עליתי למעלה בכוונה, לא רציתי לראות אתכם. ו... זה היה... זה היה מטורף. אגב, שתי גול, זה עונה של רמוס. עונה רמוסית. של רונלדו, קודם כל. מי היה יותר גדול? רגע, מי יותר חשוב? רמוס או רונלדו? רונלדו. אתה בטוח? 100%. כי רמוס מרגיש לי שהוא מאוד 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 חשוב. רונלדו השחקן, לדעתי, הגדול בהיסטוריה של ריאל מדריד. עם זה אני יכול להסכים. הגדול. אתה יודע, אתה לא מבין, כי אתה לא מבין, אני לא חושב שאנשים מבינים כמה ברצלונה של השנים האלה היא גדולה. וזה שריאל מדריד, וזה שריאל מדריד, הסתכלו לה בעיניים, זה עצום, ואני חושב שכאילו, מסי, תראה, מסי הכדורגלן, ברמת הכדורגל הכי גדול שהיה פה. אין שני לו. אין שני לו, כי הוא פשוט עשה הכל בקלות גם. אבל זה שרונלדו, בוויכוח הזה, רונלדו היה בכמה קבוצות. מסתכל עליו בעיניים, ואתה יודע, ואתה לא ב-100% בוחר את מסי, זה רק מראה את הגדולה של השחקן הזה. שהוא לדעתי... לדעתי אם שכם, הם יזכרו הכי גדולים במשחק. שמע, אתה יודע, אני חייב להגיד ששלוש אחד של הפועל על מכבי בדרבי בשנת 2002, נראה לי בכיתי. שעוד הפועל היו פקטור. מושל. איזה עוד משחקים גדולים של ריאל? שמע, גם היו הפסדים גדולים. מה, שלוונדובסקי עם דורטמונד התלבש עלינו? זה היה פשע רציני. ה-6-2 של ברצלונה זה היה הכי... וכמובן ה-5-0 של ברסה על ריאל, שזה באמת היה מוריניו. אין מה לעשות, שהוא המאמן שלך, אתה אוהב אותו. כן, בדיוק, כמו רמוס, כשהוא עסקן, אתה אוהב אותו. לא, אבל רמוס הוא לא פפה. פפה, אתה יכול להבין למה לא סובל. זה כמו שאף אחד לא אוהב את צ'אבי בוסקט. וואו, אני לא סובל את בוסקט. אני גם לא. זהו, אחי, נראה לי. כבר, מה, התחיל להחשיך. נראה מה יהיה אפשר לערוך מהדבר הזה. ו... שהתארחת. אופה, אתה רואה. הגדול מכולם. הגדול מכולם? כן. זה חולצה של ניולס. זה ניולס, זה קבוצה ברוסריו, שמסי, איפה שמסי היה בתור ילד. מרדונה, כשהוא חזר לארגנטינה, אחרי כל הפרשייה שלו של הסמים, הלך לשחק שם חצי עונה. כשמרדונה נפטר, אז מסי שם גול בברצלונה, והוריד את החולצה שלו של ברצלונה, והיה עם החולצה הזאת, של ניולס. איך הסקת אותה? בפנמה, קניתי. אתה, אגב, יש לך, בהזדמנות, יש לך מלא חולצות כדורגל, אתה צריך... כן. להראות לנו... אני מאמין שיש לי בסך הכל איזה 40-50 חולצות שונות של... וואי, זה מטורף. של כל מיני, אתה יודע, מתור ילד ועד היום. כל רגע בחיים כזה. אפילו חולצה של... אתה הבאת לי חולצה של מילן אחת, נכון? לא, של ריאל מדריד הבאת לך. לא, אבל גם של מילן מי הביא לי?
הבאתי לך ריאל מדריד מקורית עם דובין. נכון, הצבע, דובין קצת התקלף. כן, דובין התקלף, אני מאמין עם הזמן. כן. לא נורא. יאללה, סולי, תודה רבה לך. יאללה, אח שלי היקר, נערוך את זה, נראה איך זה יקרה. נתראה בקרוב. אוהב אותך, גבר. יאללה. ביי, מתוק, ביי.